היי אירה, מה שלומך? שלום מיכל, מה שלומך? זה כיף לראות אותך פה. כיף, כן, גם כיף. אותך, למרות שאני יותר אוהבת לתת לך חיבוק מקרוב. צודקת, פייר. אבל תשמעי, אנחנו נמצא אותו במקום ממש טוב. לפני כמה נכון. שבועות אני כבר התארחתי כאן עם חני יזרעאלי נוי המקסימה, שגם מוציאה מסעות רוחניים לנשים, וכמה חרוזים כבר התגלגלו מאז, נראה לי נסענו, חזרנו, נסענו, חזרנו, ועכשיו אני שמחה לארח פה אותך. היא אז אירחה אותי, עכשיו אני מארחת פה אותך, אירה, בשרשרת טיולים בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, Here סיפור I am. 555. חמסה, חמסה, אה, חמסה, תהיה לנו. חמסה, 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 איזה כיף לנו. אז רגע, תני לי להציג אותך, האחת והיחידה, עירה כהן, אורזת חלומות במזוודה, מה זה אהבתי? מחברת בין נשים בטיולים חובקי עולם, ומאמינה שכל טיול הוא נפלא, וכל יעד הוא נהדר, אבל יודעת שזה לא משנה לאן את נוסעת, יותר חשוב עם מי את נוסעת. אני זה רוצה כל כך לנסוע נכון. איתך כבר. אוי, אירה, תכירו, אירה היא בעלת העסק טיול ליידי, מטיילות בדרך אחרת, והיא יצרה באליפות, היא מאסטרית של יצירה, של קהילה, של נשים שחוזרות לטיולים שלה, כי אני יודעת שבטיולים שלה אף אחת לא נשארת לבד, נכון? אני צודקת? ממש ככה, ממש ככה. אני חושבת שרק לאחרונה התחלתי להבין שאני לא מוכרת טיול. אני גם לא רוצה להגיד מוכרת, אבל אני רוצה להגיד שאני בעצם מעבירה איזשהו הזמנה, אני מזמינה לחוויה, לחוויה גם אישית וגם חברתית וגם רגשית. ועל הדרך אנחנו רואות גם נופים יפים, אוכלות טוב, מתפנקות, עוברות איזשהו מסע, והביחד הזה, זה מה שאני חושבת מחזיר את המטיילות אליי, גם אלה שבאות לבד, וכמו שאני אומרת, שאף אחת לא נשארת לבד. ברור שאם יש רגע שמישהו רוצה לקחת לעצמה, או מישהי רוצה ככה להיות עם עצמה, ברור שהיא תדע לקחת את זה והיא תקבל את זה. אבל הרעיון הוא שנשים באות, גם אלה שמגיעות לבד, נרשמות לבד, באומץ רב, בהעזה, בהרבה התלבטויות וספקות ושאלות שהן שואלות אותי, ואני באמת מנסה להעביר להם את התחושה בשיחת היכרות הטלפונית הראשונה, שהן תבואנה, אבל הן לא תרגשנה לבד, והן יהיו עטופות ומחובקות, קודם כל ממני, אבל לא רק אני, כי הקבוצה היא הכוח של הטיול, וקבוצה טובה ואיכותית מבחינת התמיכה, ההכלה, הרגישות, הצחוק, שמחת החיים, וגם הדמעות שמגיעות לפעמים לטיולים. אז זה בעצם מה שיוצר את החוויה של הבנות. וזה מה שהופך את הטיול לכזה טיול של ביחד. טיול בנות, אנחנו קוראות לזה טיול נשים, אבל בסוף טיול אנחנו בנות. בנות. אני בכלל קוראת לזה טיול בת מצווש. אירה, אני כל כך, אין יותר ממני שמסכימה איתך, את יודעת. גם אני חושבת שהטיול זה רק התירוץ, ואנחנו מוכרות חוויה. מוכרות, כן? אנחנו עושות חוויות. אז תגידי לי, אירוש, מתי הבנת שהעבודה שלך היא הרבה יותר מעבודה? אז אני לא מגיעה מעולם התיירות, ולא צמחתי באיזושהי סוכנות, וזה לא משהו שהרגשתי שזה קורה לי, לפחות לפני שהתחלתי עם זה. טיילתי, אהבתי לטייל, ואיכשהו בעבודה הקודמת שלי הייתי עצמאית הרבה שנים גם, והתעסקתי בכתיבה של ביוגרפיות וסיפורי חיים לאנשים שרצו לתעד את סיפורי חייהם. איפשהו היום אני מבינה שאני עדיין עוסקת במסעות, במסעות של חיים, קצת אחרים, והיום אפילו כתבתי פוסט שבטיולים שלי לפעמים הבנות באות וכותבות איזשהו פרק חדש בסיפור החיים שלהם. אבל בעניין של אהבתי לטייל, ואיפשהו הרגשתי שאני רוצה לעבוד עם נשים, וזה התחיל להירקם. ובהתחלה אני חושבת שזה בא מתוך, איזה יופי, אני אטייל, אני אראה עולם, אני אקח איתי בנות, נטייל, נטעם יין, נטעם שוקולד,
נשען במקום, במלון בוטיק. עם הזמן גם הבנתי את האחריות, את גודל האחריות, בעיקר הרגשית, אבל גם הפיזית. מי כמוך יודעת כמה זה חשוב שאנחנו מחזירות את הבנות הביתה בשלום, שזה קודם כל הדבר שהכי ככה חשוב לנו. אחר כך עניין נושא הדרכה, אני לא מורת דרך, ואני לא יורה עליהם המון אינפורמציות של גיאוגרפיה והיסטוריה ודברים כאלה, כי אני עושה את זה בדרך שלי. דרך אגב, יש לי המון רספקט וכבוד למדריכים שאני עובדת איתם, גם מדריכים מקומיים, גם מדריכים ישראלים, מדריכים דרוזים שעבדתי איתם פה, למדתי מהם המון על העבודה, ואני חושבת ששיפרתי